שלום. שאלו אותי למה התפללנו אתמול בכותל נגד הממשלה של בנט ולפיד. הרי הקדוש ברוך הוא ממליך מלכים. אפילו ראש גרגו אותם משמע ימו כמולה. אז זה מלאך אלוקי, תקבל אותו. ראיתי גם כתב את זה ככה אחד הרבנים. והתשובה נמצאת בספר התורה בפרשת בו, כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה, בוא אל פרעה כי אני הכבדתי את ליבו. סליחה על ההשוואה, אבל הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אני מניתי את פרעה. ואני לא רק, אני גם גורם להקשנות שלו. אז אם ככה יגיד משה, אוקיי, זה מהלך אלוקי, אני יושב בשקט. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא. אני מצפה ממך שאתה תעשה כל מה שאפשר כדי להוציא את עם ישראל מעבדות לחירות, מהשעבוד לשגעונות של פרעה, למשהו הרבה יותר מתוקן ובריא. ישאל משה, אז למה אתה, הקדוש ברוך הוא, מכביד את ליבו של פרעה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, הגאולה יוצאת מתוך ההתנגשות, כן? מתוך ההתנגשות של הכוחות האלה, בצורה נכונה כמובן, לפי הכללים הנכונים, מתוך זה נבנה בתוכנו כוח החירות, וזה לא משהו שבא לנו מבחוץ. אותו דבר פה, אנחנו לא התפללנו 2000 שנה למדינת כל אזרחיה. רוב מרכיבי הממשלה הזאת, זה הדגל שלהם, מדינת כל אזרחיה, ולא על זה התפללנו 2000 שנה, ולא התאמצנו, ולא על זה עמלו המייסדים של המדינה להקים פה עוד מדינת כל אזרחיה, ממש לא. יש לנו מדינה יהודית שרוצה להביא ברכה לכל העולם, זה התפקיד שלנו, ונברחו בכל כל משפחות האדמה. אנחנו שוכחים את זה. יש לנו מדינה ערכית, מדינה שאמורה להיות, כן, אור לגויים, ממש כך. זה החלום שלנו. ולכן אנחנו נאבקים, ואנחנו עושים כל מה שביכולתנו, ולא רק עכשיו. אנחנו נמשיך להיאבק. קווה לשם, חזק ואמץ, סיבך וקווה לשם. גם כאשר מהלך, לא הצלחת בפעם הראשונה, אתה לא מרים ידיים. אתה יודע שבסופו של דבר הכל מתגשם, כל האנשים האלה שניסו לעצור את החזון של המדינה, של עם ישראל, שניסו לעצור את הקמת המדינה היהודית, לא עלה בידם. נכון, לא תמיד הצלחנו, לפעמים נכשלנו, אבל בסופו של דבר לא יטש השם את עמו ונחלתו ליעזור, ואנחנו צריכים להיות שותפים במאבק הזה כל אורך הדרך. ובעזר השם נעשה ונצליח.